ידעתם שבהשקעת מקדמה של כ-35,000 יורו בלבד, אתם יכולים לרכוש נכס באירופה שיניב לכם תשואה שנתית של עד 14% בשנה? חברת וסטארפ ישראל תנהל עבורכם את הכל לפני, בזמן ולאחר רכישת הנכס, ותעניק לכם עד 80% מימון. לפרטים נוספים ולתאום פגישת ייעוץ חינם וללא התחייבות במשרדנו בנתניה, חייגו או כתבו לנו בוואטסאפ למספר 054-750-7403.